טוב לעוגה. רגע, בואי נציק עוד פעם. רגע, עוד מתוק, עוד מתוק. עוד נשיר קודם. איזה שיר נשיר? את זה תסיפה. יום הולדת, יום הולדת, שם תמוקר. יופי, נשאר. היום, יום הולדת, היום, יום הולדת, היום, יום הולדת, לשבי. לחבות את הנרות? כן, קדימה. זה חזר. אחד, שתיים. יופי! יאי! נשים את הנרות פה. נשמור עליהם לשנה הבאה. לא נורא, אפשר לראות. תודה רבה. עכשיו אמא תחתוך את העוגה. חלק הבא.